תבוא מתוך הפחד איך אמצא שוב מקום בלבך אל ליבי כמו גלים שווים מדרך חוף רחוק ומסוכן גם אני לידך אם תבוא מתוך הכעס לא תוכל אותי לראות מחכה מקווה כי אנחנו סוג של יחד כך אמרת לי תמיד עוד מעט תבוא לקחת ותביא שאנחנו סוג של יחד אמרת לי תמיד עוד מעט תבוא לקחת ותבין שלום לכם גולשי אקס פקטור ביוטיוב. רוצים לצפות בקטעים נוספים? לחצו כאן. ירשמו לערוץ שלנו וצפו במיטב הקטעים הבלעדיים.